בשידור. מעולה. אז היי, שלום לכולם. אני אלינה מ-500TECH. למי שלא מכיר, זה חברת ייעוץ ופיתוח פרויקטים ופרונט-אנד. וגם אחד מה ספונסרים של הכנס הזה. ואם אתם מחפשים, אז אנחנו מגייסים עובדים ונשמח לראות מה אתם יכולים להציע לנו. תיצרו איתי קשר. ואני כאן כדי להרצות לכם על Web Performance, ה-Practical Tools, ולספר לכם קצת על הבעיות הנפוצות ביותר, ומה אני עושה כדי למצוא את הפתרון הכי טוב, ולראות מה הבעיה באמת. אז לפני שנתחיל, כלל מאוד חשוב שכדאי לזכור, זה לא כדאי לעשות אופטימיזציות לפני שאתם בטוחים שיש לכם בעיה. וזה מסיבה אחת עיקרית, שקוד שהוא מראש מיועד להיות בעל ביצועים מאוד גבוהים, לרוב פחות קריא וברור לחברי צוות, וגם לכם אחרי מספר, אחרי כמה זמן. אז אם אתם מתכננים באמת אפליקציה טובה, חשוב שתשתדלו לכתוב כמה שיותר ברור, ורק אם באמת נתקלתם בבעיה, תעשו אופטימיזציות. אז נתחיל. הבעיות הכי נפוצות שנתקלתי בהן בזמן עבודה על פרויקטים מסוגים שונים ובזמן ייעוצים שעשיתי, כשזה מגיע לביצועים, אז באמת שלוש הסיבות העיקריות זה תמונות, הכמות שלהם, הגודל שלהם והפורמט שלהם. הבנדל סייז זה בעצם הקובץ שלכם, קובץ הקוד. ובקשות רשת, שזה משהו שנתקלים בהם, במיוחד אם אתם עושים הרבה בקשות רשת, ואנחנו נדבר על איך אפשר באמת לפתור את זה, ומספר כלים שיעזרו לכם להתמודד עם זה. אז נגיד ובניתי אפליקציה, ויש לי איזושהי בעיה. מה אני עושה? איך באמת מגלים? מאיפה מגיעה הבעיה? מה עושים? איך ניגשים לזה? אז כלי מאוד שימושי, שאני עושה בו הרבה שימוש, זה לייטהאוס של גוגל, שפיתחו את זה ממש לשם המטרה הזאת, כדי לבדוק ולנתח את האתר שלכם, ולראות אם יש להם איזושהי בעיית ביצועים באתר. אז בואו נראה את זה. הנה לדוגמה אתר שלקחתי קוד פתוח, סתם בלוג רגיל של טיולים שמספר לנו איפה כדאי לטייל בבריסטול ומתי, ומראה תמונות יפות. אז הגעתי לאתר הזה, אני פותחת את הדב טולס וישר הולכת לטאב של הלייטהאוס. אז כאן אפשר לראות שללייטהאוס יש מספר פרמטרים שאתם יכולים להשתמש בזה, הקטגוריות שהוא יעשה דוחות לפיהם, והמכשיר שאתם רוצים להתאים את האתר שלכם אליו. ובואו נראה מה הריפורט שהוא כרגע יעשה לנו. וואו, אז אפשר לראות שהציון הפרפורמטיבי לא כל כך טוב של האתר הזה, אבל אנחנו לאט לאט נשפר אותו קצת. כמו כן, אפשר לראות חוץ מהציון היבש הזה שלא אומר לנו יותר מדי, באמת את כל המטריקות השונות שיש כשמדובר על ביצועי אתר אינטרנט. וגם אם תלחצו על הדוגל הזה, תוכלו לראות יותר פירוט וגם עוד לינקים שנותנים לכם אופציה ללכת ולחקור יותר. אם נגלול קצת למטה בדוח הזה, נראה שיש לנו גם את הסקרינשוטים השונים שלקח הלייטהאוס בזמן שהוא עשה את הריפורט, וגם הזדמנויות שונות שהוא מציע לנו לעשות על מנת לשפר את הביצועים של האתר הזה. לדוגמה, properly size images, בעצם גודל תמונה מתאים לדסקטופ, או למובייל, במקרה שאתם עובדים על מובייל. להוריד קוד JavaScript שלא משומש, שאין בו שימוש כרגע, ועוד. אז באמת כשמדובר על תמונות, יש מספר דברים שתרצו לעשות על מנת לדאוג לכך שהתמונות שלכם הכי יעילות שיכולות להיות בשביל האתר שלכם.
אחד הדברים הכי חשובים שכדאי שתיקחו, זה תשתמשו בפורמט שהכי מתאים לכם, בכל זמן נתון. לדוגמה, קיימים מספר פורמטים שונים לתמונות, הנפוץ ביניהם זה JPEG, אבל הוא תומך רק ב-Lossy Compression, בקיבוץ שהוא Lossy. ומה זה אומר? זה אומר שכאשר מקבצים תמונה ורוצים לחסוך בגודל שלה, אפשר לקבץ בצורה שהיא מאבדת נתונים או בצורה שהיא לא מאבדת נתונים, זאת אומרת, האיכות לא מתבססת על גודל התמונה. וזה נראה ככה. לדוגמה, כאן אתם רואים שכשזה lossless compression, אז איכות התמונה לא נפגעה, לעומת ה-lossy compression, שככל שאנחנו מקבצים יותר את התמונה, כך התמונה תופיע בצורה יותר pixelated, וכך אנחנו רואים את הפיקסלים השונים בתוך התמונה. אז באמת ה-JPEG הוא פורמט הכי נפוץ, אבל הוא תומך רק בקיבוץ מסוג lossy, ולכן הוא לא תמיד הכי יעיל לנו. ה-PNG, לעומת זאת, תומך גם ב-lossy וגם ב-lossless, וגם יש לו alpha factor, שזה נותן לנו את האפקט של השקיפות. לדוגמה, הרבה פעמים בלוגוים אתם תצטרכו להשתמש באיזשהו לוגו, לשים אותו על background שונה, וכך לאפשר את התמונה בצורה יפה ונעימה לעין, מבלי להעתיק איזשהו רקע. וגם, כמו שאמרתי, תומך ב-lossless, שזה הקיבוץ שנעשה על בסיס המטאפילדס, שלאו דווקא נחוצים לתמונה, אלא מוספים על ידי המכשיר שלקח את התמונה. ולכן כאשר מקפצים בצורת lossless, איכות התמונה לא נפגעת. כמו כן, יש לנו את SVG. SVG הוא פורמט יחסית נפוץ, אבל הוא לא בדיוק תמונה, כמו שנאמר, אלא וקטור. שזה אומר שהוא מצויר כל הזמן על ה-HTML, והוא מעולה לאייקונים, וזה מכיוון שבכל גודל שנרצה לשים אותו, הוא מצויר מחדש. כמו כן, קיימים פורמטים שאמורים לשפר את ה-JPG וגם את ה-PNG, וזה הפורמטים של ה-Next Generation, שלרוב הם גם יותר יעילים, גם ניתנים לקיבוץ רב יותר, גם חסכוניים במקום, אבל כמובן זה בא על חשבון התפוצה שלהם. לדוגמה, JPEG 2000 ו-JPEG XR הם לא כל כך נפוצים, אבל ה-WebP, אנחנו נדבר עליו עוד בהמשך, וגם נראה דוגמה, אחד הפורמטים שבאמת צובר תאוצה, והוא באמת מוזר לי בפרויקטים, ואני יכולה להשתמש בו בצורה נוחה, כשאני לא צריכה לתמוך בספארי או באינטרנט אקספלורר, כי שם הוא לא נתמך. עוד משהו שחשוב שתכירו כשאתם עובדים עם תמונות, זה Image CDN, שזה Content Delivery Network, שמעבר ל-CDN רגיל, יודע לעבוד עם תמונות בצורה כזאת שהוא ידע להגיש את התמונה האידיאלית בכל מצב נתון ליוזר שלכם. זאת אומרת, אם היוזר גולש מבראוזר שונה, אם היוזר גולש ממכשיר שונה, ה-Image CDN יודע לעשות אופטימיזציה המותאמת בכל זמן נתון ליוזר שלכם ולמכשיר שממנו הוא גולש. אז שלושה נפוצים מביניהם זה Cloudinary, Seer ו-Image Engine, שבאמת מחיפוש פשוט בגוגל, זה מה שמצאתי. עוד טריק נוסף שכדאי שתכירו כשאתם עובדים עם תמונות, זה ה-lazy loading, שזה אומר, בעצם אין צורך בלטעון את כל התמונות שלכם מיידית עם עלת העמוד הראשון. לדוגמה, באתר שהראיתי לכם קודם, אפשר לראות שיש פה מספר תמונות, וכולן בנטוורק, ניתנות בו זמנית. בואו נראה את זה. אפשר לראות כאן, שבאמת טענו 8 תמונות, בעלה הראשונית של העמוד, ולא באמת היה צורך, כי אנחנו ראינו רק תמונה אחת או שתיים במקסימום. לכן, טריק חשוב שתכירו זה ה-lazy loading, והוא מאוד פשוט ליישום. כי הדבר היחידי שאתם צריכים לעשות זה להוסיף את האטריביוט לואודינג שווה ללייזי, וכך הבראוזר ידע
למשוך את התמונה רק ברגע שהיוזר באמת צריך אותה. בואו נראה דוגמה. הכנתי מראש. כמו שאפשר לראות, הבערתי לברנץ' אחר, וגם טענו רק 4 תמונות. שזה קורה כאן, ואם נמשיך לגלול למטה, רק אני רוצה להראות לכם את כל הנטוורקס, נטוורק ריקווסט, אז אם נמשיך לגלול למטה, נראה שככל שאנחנו יורדים למטה, מוספים לנו עוד ועוד ריקווסטים, שזה בעצם כל התמונות שאנחנו טוענים. אז רק ברגע שגללנו למטה אפשר היה לראות שבאמת התמונות האלה ניתנו ולא ניתנו מראש, וזה חוסך לנו בנטוורק ריקווסט שדיברתי עליהם קודם, שאחת הבעיות הנפוצות של ווב פרפורמנס זה שאנחנו רוצים לעשות כמה שפחות בקשות רשת, כי כל בקשות רשת דורשת זמן ליצור אותה, יש גם כל מיני קונקשנים ו-TCP, התחברות וכולי. אז דבר נוסף שהייתי רוצה שתשימו לב אליו, זה שבעצם בברנץ' הזה החלפתי מ-JPG רגיל ל-WebP. ומה זה נתן לי? קודם כל, הטעינה של התמונות האלה הרבה יותר מהירה, וזה גם בזכות זה שהגודל של התמונה הרבה יותר קטן. אפשר לראות שכאן משכנו סך הכל כ-17.2 מגבייט, לעומת הברנץ' השני, שבו משכנו, אני אראה לכם, כ-29 מגבייט, אז בערך 12 מגבייט יותר, ללא צורך אמיתי, כי אפשר להציג WebP וזה נחמד, אלא אם כן אתם תומכים בבראוזרים אחרים, אבל אנחנו גם נראה איזשהו פולבק שאפשר לעשות. אז בואו נחזור. באמת WebP הוא אחד הפורמטים שאני עושה בהם יותר שימוש. ה-JPEG 2000, כמו שאמרתי קודם, וה-JPEG XR לא כל כך נפוצים. אבל אם אתם באמת רוצים לתמוך ב-WebP, יש לכם אופציה לעשות את זה בצורה כזאת, שאתם מאפשרים לבראוזר שלכם להחליט אם היוזר שלכם כרגע בבראוזר שתומך ב-WebP, הוא יציג WebP בעזרת התגית הזאת source, כשנותנים לה טייפ מסוג WebP, ו-SRC set לדוגמה עם קובץ מסוג WebP, אם הסורס הזה הוא יהיה truthy, זאת אומרת, תגיד שמחזירה אמת, אז הוא באמת יציג WebP. אבל אם הוא יחזיר פולסי, אז הוא באמת ילך לפולבק שלו, שזה האימג' הרגיל בצורת PNG, וככה בעצם אנחנו דואגים שהיוזר יקבל את התמונה אם הוא תומך WebP, ואם הוא לא תומך, אז PNG רגיל. כמו גם שציינתי קודם, אפשר גם להשתמש ב-CDN, שיודע לעשות את זה עבורכם, CDN שמותאם לתמונות. עוד משהו שחשוב להכיר כשעובדים עם תמונות זה שלתגית אימג' קיים עוד אטריביוט וזה נקרא SRC set שמאפשר לכם לתת כמה סורסים שונים לדוגמה בגדלים שונים ולהציג בהתאם לצורך את הגודל הרצוי לדוגמה במובייל כשאנחנו טוענים תמונה, אין סיבה לטעון אותה בגודל שמתאים לדסקטופ, כי גם בכל מקרה היוזר לא יוכל לראות אותה בגודל מלא, והיא תקווץ לגודל המסך המתאים. ולכן, פה אתם יכולים באמת להשתמש בטריק הזה, שמתחת ל-600 פיקסלים, הוא יציג את התמונה של 480 פיקסלים, ומעל זה הוא יציג את התמונה של 800 פיקסלים. וזהו, וחשוב להכיר את זה. אז באמת, אחת הבעיות העיקריות שלמדנו עליהן בפרפורמנס זה הבנדל סייז. ומה עושים כשמדובר בבנדל סייז, ואיך אפשר באמת לדעת מה משפיע על זה? בואו נראה. אז יש דבר כזה שנקרא WebPack Bundle Analyzer, שזה כלי חמוד, ספרייה קטנה, שעוזרת לנו להבין לאן כל הגודל של הבנדל שלנו הולך. לדוגמה, לאיזה צ'אנק של קוד הוא משוייך, ומה הגודל היחסי של הצ'אנק הזה מתוך הסך הכל. אז זו דוגמה שלקחתי מהאינטרנט, והיא מראה באמת הרבה קבצים,
וגם יש דוגמה נוספת שרציתי להראות לכם, שזה מהאתר הזה שממש הכנתי מקודם. הוא אומנם נבנה בריאקט, אבל זה די זהה לאנגולר. ואפשר לראות כאן באמת את הגודל היחסי של כל אחד מהספריות שהשתמשתי בהם, לדוגמה Moment.js, לדוגמה פופר ועוד. משהו נוסף שכדאי שתשימו לב אליו, זה באמת הגודל. הגודל של הבנדל שהוא בצורת development. אז סך כל הקבצים האלה שוקלים 2.5 מגבייטס. לעומת אותה מפה בפרודקשן מוד, שוקלת רק כ-340 קילובייטס. ומאיזו סיבה זה קורה? ומה ניתן לעשות עם זה? אז יש מספר סיבות שזה קורה בהם, והפרודקשן והדיבלופמנט בילד הם בעצם בנויים בצורה שונה. זאת אומרת, כאשר וויפק בונה את הדיבלופמנט ואת הפרודקשן, הוא משתמש בדברים אחרים ומכניס דברים אחרים שיהיו נוחים לכל אחת מהסביבות. לדוגמה, בפרודקשן מאוד חשוב שיהיה כמה שפחות גודל קובץ, כמה שיותר אופטימייזד, ובדבלופמנט מאוד חשוב שיהיה לנו נוח לפתח ולדבג את האפליקציה שלנו. אז מהסיבה הזאת, כשמדובר על דבלופמנט בילד, וויפק מכניס לנו סורס מאפ, שזה עוזר לנו לדבק את הקוד, לדעת בדיוק איפה הבעיה שכרגע זורקת הגיעה וכולי, הוא לא עושה מניפיקיישן ואגליפיקיישן, כי אחרת לא נדע להבין מה זה הסורס קוד הזה, ולא נדע להבין מה זה, כי בעצם מה זה אומר מניפיקיישן ואגליפיקיישן? מניפיקיישן מצמצם רווחים, white spaces, comments ושורות, ואגליפיקיישן מצמצם עד לרמה כזאת שהוא משנה את הקוד, ומשנה את כל המשתנים לאות אחת, כמו שאפשר לראות פה בדוגמה. וגם לא רק את המשתנים, אלא גם את השמות של הפונקציות. לכן יהיה מאוד קשה להבין אם היינו עושים את זה ב-Development Mode, אז זה נעשה רק בפרודקשן. דבר נוסף שקורה רק בפרודקשן ולא קורה ב-Development, זה ה-Tree Shaking. שזה אומר בעצם, כשזה פרודקשן בילד, אנחנו כן, ה-Webpack כן יעבור וינתח את הקוד שלנו ויראה מה באמת יש לו use ו-import לאפליקציה שלנו ומה אין לו. וכשאין לו, הוא לא יכניס את זה לפרודקשן בילד. לעומת זאת בדבלופמנט, הכל נכנס. ואין באמת tree shaking, וכל הקוד, אפילו אם אין בשימוש, עדיין נכנס לבילד. ולכן הוא שוקל הרבה יותר. לכן, אם אתם עושים באמת אנליזות על פרפורמנס, מאוד חשוב לכם שתשימו לב שאתם באמת על הפרודקשן בילד ולא על דבלופמנט. ודבר אחרון שרציתי להגיד לכם, זה הקוד קוורג' טריק או טאב נוסף חמוד שכדאי להכיר בדבלופמנט טולס של גוגל, זה הקוד קוורג' שאפשר בעזרתו להבין ולנתח מה באמת הקוד שנעשה בו שימוש ומה הקוד שלא נעשה בו שימוש. בואו נראה את זה. אז אם נלך לכאן ונפתח more tools ב-coverage, באמת נוכל לראות את הקבצים. אפשר לראות כאן באמת CSS ואת את הצ'אנקים השונים של הבנדל שלי. לדוגמה, אפשר לראות כאן שזה המיין. הנה, זה המיין, וגם אפשר לראות את כל הקוד שלנו, את כל הסורס קוד, ומה כן נעשה בשימוש ומה לא נעשה בשימוש. האדום זה ללא שימוש, והכחול זה עם שימוש. ובאמת, אם באמת יש לכם איזושהי בעיה, שאתם רואים שקוד לא נכנס משום מה, או כן נכנס משום מה, אתם יכולים תמיד לבדוק מה קורה כאן, ולהסתכל את זה. כמו כן אפשר לראות כאן שיש פה די הרבה CSS שאין לו שימוש, אז אולי שווה לבדוק שם ולנקות לפני שעולים לפרודקשן. ועם זאת אני רוצה לסיים ולהגיד תודה רבה.
תודה רבה לאיבנט הנדלר, וכמובן ל-500, שלימדו אותי את רוב הדברים כאן, וממשיכים ללמוד כל יום מחדש. מקווה שהשכלתם, ואם יש לכם שאלות, מוזמנים לפנות אליי בסלק, או באחד הערוצים שכתובים למטה. תודה רבה.